למה לחמניות באות בחבילות של 10 ונקניקיות בחבילות של 14? האם אפשר לדון הומלס למעצר בית? Would you like some fizzy בובלח? אני חושב שהייתה להם איזושהי חברה משותפת, ואבא היה שכבה אחת מעל אמא, לא באותו בית ספר, ואיכשהו מכירו, אני לא כל כך סגור על זה. במסיבה. הם היו ביחד ביסודי, אני חושב. בלוריה אולי אפילו גם בחלק מהתיכון. לא, נראה לי בלוריה רק. ובגיל 17 בערך הכירו ביניהם במסיבה. אז הם כבר הכירו מהבית ספר, ובמסיבה הם הכירו כזה רשמית. ומשם כולנו יודעים את הסוף. אז איך הם הכירו? אני חושב שדרך חברים משותפים, אני לא סגור על זה, מה שקשור לגימנסיה, באזור כיתה י', י"א, משהו כזה, אחרי זה אבא נסע לחו"ל, ואז עניין עם דוידי, ואז אמא גם חזרה, ואז שם זה נהיה יותר חזק, אני חושב, משהו כזה. לאבא הייתה בת זוג, שקוראים לה שרון פוליצר. אמא הכירה אותה, ושרון פשוט הפגישה בין אמא ואבא. אפשר להגיד שזה צעד מאוד גאוני, ועשה את טעות חייה, וזהו, משם הכל היסטוריה. לטוס הרבה, לטייל, לנסוע לים ולבריכה, כשיש זמן פנוי. אוהבים לצאת עם חברים, לסרט, בתי קפה, וזהו, אוהבים ליהנות מהחיים, כמו זוג פנסיונרים, למרות שהם עדיין לא. וזהו. הם אוהבים לעשות הליכות בעיר, בירושלים, והם אוהבים מאוד לראות סדרות בערב. סדרות ספרדיות בעיקר. הם אוהבים לחיות את החיים ממש, לאחרונה הם ממש חיים את החיים. עם דיוויד, הליכות, סרטים, נטפליקס, ערבי שתייה, צחוקים, אחד על השני גם הרבה. לטייל ולעשות הליכות, ואני חושב שלעבוד ביחד הם אוהבים את זה. ולצאת ביחד למסעדה, לסרט או כל דבר אחר שקשור ביחד. וגם להיות עם המשפחה כמובן. אני חושב שאבא שלי הוא קצת, יש לו פחות אינטליגנציה רגשית. הוא קצת יותר חסר טקט, ולאמא שלי יש את זה יותר. זה ההבדל, אני חושב. אז דמיון, שניהם אנשים מאוד כלילים. אני מצחיק, אני מרגיש כאילו אני מדבר על אנשים אחרים ולא על ההורים שלי. יואב ורוני. אמא ואבא. אמא ואבא אנשים מאוד מאוד כלילים, הם לוקחים את החיים בכיף ובקלות בסך הכל. דברים בפרופורציה, יודעים ככה אם יש בעיה הם מתמודדים איתה ומוצאים הצעות, והם מאוד פרקטיים כאלה ויודעים לפתור אותה. לרוב גם אכן מצליחים לפתור אותה. שהם אנשים מאוד קלישאתי, אבל שאוהבים את הילדים שלהם וחשוב להם שיהיה להם טוב ומוכנים להקריב הרבה בשבילם ולהתגמש ולאהוב אותם כמו שהם. מה דומה בין אמא לאבא זה שהם פשוט מתאימים. אני לא יודע מה דומה, אבל הם פשוט מתאימים. שונה, הדבר הראשון שקופץ לי זה שאמא הרבה יותר נותנת משקל איך ירגישו האחרים, החברים, המשפחה, כל מי שזה לא יהיה מסביב, ופועלת בהתאם, ואבא ככה נצמד לאמת לא שאמא לא נצמדת לאמת, אבא נצמד לאמת שלו, וגם אם זה לפעמים לאו דווקא, הוא נצמד לאמת בסך הכל, לטוב ולרע. זה נראה לי הבדל מאוד משמעותי בינה. אני חושב שכמו שאמא תמיד חולמת שזה יהיה בבית אבות בתל אביב, עם כל החברות שלה, שיש שם בריכה ושהנכדים יבואו לראות לבוא לבריכה ושיהנו. אני חושב שאבא שלי מתנגד לזה, הוא לא ירצה לגור בבית אבות. זהו. בעוד 30 שנה אמא ואבא יגורו או בדירה ליד הים בתל אביב, כיפית ונעימה, או באיזה בית אבות מפואר כזה עם בריכה פנסית, וכל הנכדים יבואו להתנחם, וגם אנחנו כמובן.
וזהו, הם יחיו את החיים וימשיכו לעשות מה שהם עושים עכשיו, שזה רק ליהנות ולהיות הזוג הכי טוב והכי שמח. אני מאמין שאבא יעשה עסקים כלשהם, יעסוק באיזה משהו ויפתח משהו ובזה הוא יעבוד, ואמא תמשיך עם התחום הטיפולי, כזה או אחר, התנדבות או משהו כזה, אני מאמין שהיא גם תישאר באותו מקום פחות או יותר כמו עכשיו. יהיו בבניאן טרי בתאילנד, קוזים, מנוף למפרץ, סתם, זה קל, יהיו כמו סבא ג'ורג' וריקי כאלה, רק קצת יותר פנסי כזה. איזה וילה על החוף, או שהם ירכשו את מלון דן אקדיה, כזה. יום נישואים שמח, הורים. זהו, מזל טוב אמא ואבא.